אז מוקו חברים, ברוכים הבאים לבנדי ומכונת הדיו. אנחנו מתחילים היום את צ'פטר מספר 4, ואנחנו בפרק הזה צריכים להציל את בוריס שנחטף על ידי אליס, הבחורה המטורפת הזאת, שנשמעת כמו שטן, למרות שקוראים לה אנג'ל. בכל מקרה חברים, אז אני מוכן, אז בואו נעשה בגין ונתחיל לשחק. והמשימה שלנו, כפי שאתם רואים, רשום Rescue Boris. אוקיי, אז לפני שאני הולך לשם, אתם רואים המעלית הזאת היא נפלה. כנראה אנחנו בקומה הכי הכי נמוכה או משהו כזה. וטוב, אז בואו נמשיך. אין לי נשק עליי, ואני ממש ממש מפחד, למרות שאם אין לנו נשק עלינו, אז אני לא חושב שכרגע יבואו מפלצות, כי מן הסתם זה לא הגיוני. טוב, אז ככה, לפני שאני ממשיך, רשום פה ככה, Level S, Accounting and Finances. אוקיי, אז אני לא יודע לאיפה אני אמור לפנות. לכאן רשום גרנט כהן, גרנט כהן. ופה רשום פה Archives ו-Red Access. חושב שאני אתחיל אולי מהאזור הזה? או ש... כי פה נראה לי שהכל סגור, נראה לי פה אני גם ככה לא יכול לעבור. Definitely something missing here. זהו, אז בדיוק ידעתי, אז אי אפשר ללכת לשם, אז עשה לנו קצת חיים קלים, כי לא ידעתי לאיזה דרך שווה לי לבחור. אז מה שאנחנו צריכים למצוא, אנחנו צריכים למצוא את הגלגל הזה שפשוט פותח את הדלת. אומייגאד. אומייגאד, אני חייב להיכנס לפה? מצאנו את הגלגל הזה. בואו נפעיל את הדבר הזה שנייה. אוקיי, מישהו בוכה שם ברמה מטורפת, אז אנחנו... מה זה היה? אוקיי, כן, מישהו כנראה השתגע בחדר הזה, כפי שאתם רואים הוא כתב על כל הקירות פה, ואז התחיל לבכות. לפה אני מן הסתם לא יכול להיכנס, אז הדרך היחידה שלנו זה ללכת דרך הארכייבס. אוקיי, תאחלו לי בהצלחה חברים. אוקיי, אולי אני לא רוצה להיכנס לכאן. אני לא יודע אם זה בובות או שזה מפלצות. אני לא חושב שזה מפלצות. אוקיי, מה אני אמור לעשות כאן בדיוק? אני צריך למצוא משהו נראה לי. זה אני לא יכול לפתוח, נכון? כן, זה אי אפשר. טוב, אני אכנס לחדר השני, בחדר הזה כנראה אין מה לעשות. אני צריך למצוא משהו? חכו רגע, נבדוק מה אני צריך למצוא. Locate the secret passage. אנחנו צריכים למצוא מעבר סודי. אוקיי, זה מוזר, זה פתוח, אבל אני לא יכול להיכנס לשם. מעבר סודי. או? So that's how it works. טוב, אז אני כנראה צריך למצוא מלא ספרים, ללחוץ עליהם, ואז לאט לאט הנורות האלה ידלקו, ואז אני אוכל לעבור דרך הדלת הזאת. יש פה את הדבר הזה, בואו נקשיב לו רגע. They told me I was perfect for the role. Absolutely perfect. Now Joey's Suzy Campbell. So, בואו נלחץ על זה. אוקיי, זה שתיים, ראיתי פה עוד אחד.
זה 3. Oh my god. Oh my god. רגע, חברים, תנו לי רגע לנשום. וואו, אוקיי, אני לא ציפיתי שזה יהיה. אני לא יודע בדיוק מה זה היה גם. נשאר לנו למצוא עוד שתי ספרים. אבל אני לא יודע מה זה הדבר המפחיד הזה שהיה עכשיו. המשחק הזה יעשה לי התקף לב, אני לא צוחק איתכם חברים. כן, נשאר לנו עוד אחד. לא נכון. הבובות האלה נעלמו. או מה שזה לא היה, אני לא יודע אם זה באמת בובות. טוב, בוא נמשיך לחפש את הספר. לפני שזה משהו יקפוץ עליי ויהרוג אותי. הנה, אוקיי, זה כאן. עכשיו נראה לי אפשר לעבור. יש פה פרייבט. Enter the darkness. Oh my god. נו באמת, חברים. זה באמת darkness. זה נראה כאילו אם נופלים למטה, אז... אז פשוט ממשיכים ליפול. זה לא נראה שיש רצפה לדבר הזה. אוקיי. הבחורצ'יק תקוע בתוך הקיר. בשביל להפעיל את המכונה הזאת אני צריך לשים שם את הדיו. אז אני לא יודע אם אני צריך את זה כל כך כרגע. I can get across here if I can find a way to fix this. כן, אני צריך לתקן את זה, אז חסר לי... אוקיי, הבנתי. אז אני צריך למצוא דיו. כנראה אני צריך ללכת לחדר ההוא שם. אני צריך למצוא דיו, ואז בעצם... אני לוחץ כאן עד שאני מוצא את הדבר הזה. אז אני שם את זה, ואז אני כנראה יכול לרדת ללמטה או משהו, או לעבור... לא, אני צריך לעבור לצד השני בעצם, אוקיי. אוקיי, איזי, איזי, איזי. אני אמור ללחוץ על זה? כן, נראה לי שאני אמור ללחוץ על זה, אין פה משהו אחר. או. עכשיו אני אמור לקחת את ה... אבל איך אני בדיוק לוקח את זה? אוש. ג'יים. חשבתי כבר, אני צריך להילחם נגיד על המפלצת הזאת. אז אמרתי, רגע, אין לך עם מה להילחם נגיד על המפלצת הזאת. אוקיי, אז אנחנו שמים את זה כאן. בחרתי את זה, ואני לוחץ על הידית. תודה רבה. כי עכשיו זה אמור לעבוד. מעניין מה זה הכלובים האלה? מה בדיוק עשו איתם שם? אוקיי. עוברים לצד השני, חברים? אני אנסה לא להסתכל למטה. אוקיי. תמיד חייב לקרות משהו. מה אני אמור לעשות? אוקיי, אני לא אמור לעשות כלום, אבל לרגע נלחצתי כי... איך אני יוצא מכאן? אוקיי. צריך ללחוץ על זה בשביל לעבור, אני לא יכול סתם לקפוץ. כן, לרגע נלחצתי כי אמרתי, what the fuck, מה אני אמור לעשות?
אוקיי, זה לא מפחיד בכלל, חברים. זה בכלל לא מפחיד. הכל טוב ויפה. אומייגאד. מה אני... אוו שיט. אוקיי, אנחנו נתעלם ממה שקרה עכשיו. ואנחנו נרוץ לכיוון הזה. I see you there, my little errand boy. Your angel is always watching. What is it that keeps you going? Is it the thrill of the hunt? The thirst for your freedom? Or perhaps you're just looking for a little friendly wolf. Better hurry, errand boy. Boris is having trouble staying in one piece. מה? היא חתכה את בוריס? היא אמרה שהוא מתקשה להישאר בחתיכה אחת. ממש ממש קריפי. אבל כן, אני רוצה לקחת את בוריס ואני רוצה לעוף מפה כמה שיותר מהר. אומייגאד. אומייגאד, מה זה הדבר הזה? He always fights me. Oh no. I just want to go home. When do we go home? When do we go home? אוקיי, זה לא נראה לי מפלצת רעה, זה בחוצ'יק שפשוט בוכה והוא רוצה ללכת הביתה וכנראה הוא לא יכול. אני כבר הייתי מוכן להיכנס לתוך הדבר הזה. כמו שבפרק שעבר שנכנסנו לשם כל פעם שראינו מפלצת. What the hell? אני לא יודע אם זה... אני לא חושב שזה אנשים רעים, אבל... אני אמור לחזור כאילו? או שאני אמור... לא, נראה לי שאני אמור להיות כאן. צריך לעבור אותם אולי? הכל בסדר בחורצ'יק? למה אתה בוכה? כולם נראים פה עצובים כאלה? אוקיי? Oh hell no, שלום. אוקיי. אני צריך לעבור פה בתוך הדבר הזה? הם עדיין מסתכלים עליי? אומייגאד. אוקיי, סורי חברים שצעקתי. שלום. הוא לא יכול לתקוף אותי, נכון? דרך זה? אני לא צריך כאילו לברוח ממנו משהו. כן, לא נראה לי שאני צריך לברוח ממנו. כנראה לא יכול לעשות לי שום דבר אינק דמון הזה. אוקיי, עכשיו לאיפה אני אמור ללכת? נעשה את הדרך הזאת אולי? אוקיי, קבלו ביטול, אני חייב כנראה ללכת לאזור של האינק דימון. מקווה שהוא לא יתפוס אותי. הרעשים האלה ממש לא מוצא חן בעיניי. אוקיי. נראה קודם את האזור הזה. או? שלום. נראה לי הוא נעול בתוך החדר והוא... השתגע לגמרי. אוקיי.
זה נראה כאילו זה אולי עובדים שעבדו באזור הזה ונהפכו להיות אנשים מדיו או משהו כזה. סטורג' 9? אני יכול להיכנס לכאן אולי? לפני שאני ממשיך לשם? אוקיי, זה סגור עדיין. אולי בהמשך אני אוכל להיכנס לשם? Come up and see me. אני לא ממש רוצה לראות אף אחד כרגע. למזל יש את הקופסאות האלה, כנראה אם יבוא אינק דימן אז אני יכול לרוץ לכאן ולהסתתר. Almost there, כמעט שם. אוקיי. בואו נלחץ על הדבר הזה. Built attractions that stagger the imagination. Colossal wonders such as the world has never seen. I have earned my legacy with sweat. Right in front of everyone. עכשיו נראה לי אני צריך לחזור לסטוריג' 9 כי נפתח שם הדלת נראה לי. כן, הדלת פתוחה, יופי. אני רואה שם משהו? זה עיניים כאלה. נראה לי מפלצת או משהו כזה? אה, זה בחוצ'י כזה, אומייגאד, זה... פחדתי להיכנס לכאן כי אמרתי יש פה מפלצת, אני לא יודע מה לעשות. אבל זה סתם כנראה אנשים מסכנים כאלה, הם גם נראים מסכנים. אוקיי, זה נראה לי שומר את המשחק. Better get overtime for this. It could save your job. כן, זה נראה לי משהו ששומר את המשחק. אוקיי, אז אם זה שמר את המשחק, אז אני... אני אשמור את זה רגע עוד הפעם. Always on time. אז אם זה שמר את המשחק, אז זה הזדמנות טובה לסיים את הפרק. אז זהו חברים, אנחנו סיימנו ליום. תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק. ואני אראה אתכם חברים בסרטון הבא.